שלום, אני שירי. ב-15 השנים האחרונות הקמתי עסק מצליח המלווה חברות מובילות רבות, כל אחת בתחומה. הייתה לי הזכות לייעץ למנהלים מוכשרים ואמיצים, שהגדירו חזון וחתרו להשגתו. החזון שלנו הוא לקדם את העסק שלכם מן המקום בו הוא נמצא אל מימוש מלוא הפוטנציאל שלו. וזאת על ידי קשרים וכישורים בין הארגון לארגונים אחרים, בין הארגון לאנשיו ובין הארגון ללקוחותיו. שאלתי את עצמי, מדוע עסקים מסוימים מצליחים להפוך רעיון לעסק מצליח, ואילו אחרים נשארים עם רעיון נפלא, אך ללא רווחיות? נדמה לי שהדבר משול לטיפוס הרים. ראשית, ההעזה ותחושת המסוגלות. להאמין שהמטרה אפשרית, לפרוץ את גבולות הקיים, לדעת לחלום רחוק. שנית, לזקק את היכולות. להעצים את כישורי התכנון, ניתוח המצב ובניית תהליך למקום שעושה הבדל. שלישית, לזהות את המשאבים המתאימים, למצוא את החיבור אליהם, וכל זאת בטיימינג הנכון. וכמובן, ניהול סיכונים הוא תנאי הכרחי למימוש הפוטנציאל של כל מטרה. Way Up מביאה חידוש וייחודיות ביצירת שותפות של אינטרסים באותו כיוון. נשמח להיות שותפים לדרך.